בנושא הזה של הסדקים בקואליציה. נמצאים איתנו שניים, חבר הכנסת צבי סוכות, הציונות הדתית, ויועץ התקשורת איתן זליגר. חבר הכנסת סוכות, נתחיל איתך. האם לציבור הימני יש מה להתחיל לדאוג? אני מקווה מאוד שלא. תראי, הממשלה הזו היא נס. זה תלוי בכם, לא בנו. אז אני אומר, אני מקווה, תראה, אבל אני לא מכיר שהמפלגה שלי הזאת, אני הציונות הדתית, אנחנו לא עושים קולות כאלה. אבל כן, חברים טובים שלנו שאנחנו אוהבים אותם מאוד, יש משברים. אני חושב שהממשלה הזו היא נס, פשוט נס בשביל הציבור הימני. אנחנו הולכים לעשות מהלכים מאוד משמעותיים שלא היו הרבה מאוד שנים במדינת ישראל. אנחנו חייבים שזה יצליח, את המשברים האלה חייבים לפתור כמה שיותר מהר. זליגר, אתה אולי תהיה פחות דיפלומט מחבר הכנסת. יש לציבור הימני מה להתחיל לדאוג לאור הסדקים, לכל ההחרמה של נאום 40 החתימות, פרוש פורש, מעוז פורש, אולי בסוף מי שיכנס יהיה בני גנץ? יש לציבור הישראלי מה לדאוג. יש לציבור הישראלי מה לדאוג שקואליציה אחרי חודש וחצי שמתפקדת, מתנהגת כאילו היא בחודש האחרון או חודשיים לפני סוף ימיה, ממש מכירת חיסול, כל אחד לא מאמין לשני, משבר אמון טוטלי בתוך הקואליציה, כמעט חוסר אמון בין השניים. הזכיר עכשיו חבר הכנסת סוכות את המפלגה שלו, צריך לזכור שגם בתוך המפלגה שלו היה משבר אמון מול שר הביטחון. עכשיו כל הצדדים צודקים, אף אחד פה לא אשם, אין פה אשמה, אבל יש פה חוסר אמון טוטלי. וככה לא מתנהגת קואליציה. אבל אנחנו חלק ממשבר דמוקרטי. המשבר הדמוקרטי שחברי הכנסת והמנהיגים הפוליטיים שכחו שתפקידם להנהיג, להתפשר ולעשות את הטוב ביותר. לא לעשות את הטוב היחיד, אלא את הטוב היותר האפשרי. וכשהם רוצים לעשות את המושלם, את ה-100%, כל אחד בצד שלו, אבי מעוז צודק בצד שלו, איתמר בן גביר צודק בצד שלו, צבי סוכות צודק בצד שלו, ונתניהו צודק בצד שלו. אבל אם כל אחד ירצה להביא את ה-100% למצביעים שלו, אנחנו פשוט ניפגש עוד חודש, עוד חצי שנה, עוד שנה, בעוד מערכת בחירות. אני לא חושב שבני גנץ יהיה הפתרון, כי גם אם בני גנץ, אותו משבר אמון יהיה. והמשבר אמון הזה בין הפוליטיקאים והרצון של הפוליטיקאים להשביע את אחרון המפגינים ברחוב, זה לא משנה אם המפגינים הם בחווארה או בקפלן. הם פשוט, האנשים שיושבים שם בכנסת, מנסים להשביע את כל האחרונים. כן. בעוד שצריך לזכור, רוב הציבור הישראלי, זה לא משנה אם ימין או שמאל, כן. רוצה ממשלה שולטת, ממשלה נמצאת, ולא רוצה ללכת להיפגש בבחירות כאלה ואחרות. אז איפה אתם, חבר הכנסת סוכות? תראה, אני אמרתי פה, אני חושב דברים מאוד ברורים. אנחנו גם הזכיר קודם... יש הבדל בין להגיד דברים ברורים לבין לפעול לתוכם בתוך הממשלה. הזכיר קודם איתן את המשבר הסמכויות. תראי, בסופו של דבר בקואליציה זה קצת, אני הייתי אומר, כמו משפחה. יש קשיים, יש לפעמים דברים שלא מסתדרים. אני חושב שהשלמות חשובה לכולם יותר מהכל. גם אנחנו, משבר הסמכויות, שהיה רק לפני שנייה, הוא נפטר, לא איימנו אפילו לא לרגע בעזיבה של הקואליציה, בטח לא צעדים דרסטיים בתוך הקואליציה. אם אני רוצה לקחת את הדברים של איתן ואולי לחדד אותם, השאלה אם בסוף היום אתה, כשאתה מגיע לבית שלך, אתה יותר קשוב למה שנאמר בישיבת הממשלה, למה שנאמר בתוך הסיעה, בקואליציה, או שאתה קשוב לקבוצת הוואטסאפ של המקום שבו אתה גר, ששם אולי נכנסים בך, שאתה כביכול לא עושה מספיק. זאת השאלה. קודם כל, אחרי נכנסים בי בקבוצת הוואטסאפ במקום בו אני גר, אבל זה לא, ממש לא העניין. אני חושב אגב שאנחנו מאוד מגבים את הממשלה בנושא הביטחוני, אנחנו כמפלגה בגדול. יש ויכוחים, יש חילוקי דעות, אבל אנחנו בהחלט חושבים שאנחנו כן נצליח למשוך לכיוון שאנחנו מאמינים בו יותר. זה תהליכים שלוקחים זמן, הממשלה הזאת קמה רק עכשיו, אנחנו צריכים לעשות תהליכים מאוד גדולים, מאוד רחבים, ייקח לנו זמן לעשות אותם, ואנחנו נצליח לעשות אותם ביחד. חילוקי הדעות בטח לא משמעותיים עד כדי פירוק של הנס הזה, זה בעיניי משהו שלא יעלה על הדעת. רק לפני סיום, אנחנו ניפרד ממך, אבל אם אתה יכול לתת לנו טעימה מהביקורת כלפיך בקבוצת וואטסאפ של המקום בו אתה מתגורר? צילומי מסך, גם בסדר. לא, את יודעת, אנשים חבו, גר ביצר, אנשים נוסעים בחווארה כל היום ומצפים ליותר, מצפים ליותר, אבל בסדר, אנחנו מבינים. יש לנו פה תהליך ארוך לעבור, אבל אני מקווה שבעוד 4 שנים, בבחירות הבאות, כולם יבינו שהצלחנו לעשות משהו משמעותי. איתן זליגר, משפט לסיכום שלך? שאני חושב שצריך פה להבין כל חברי הקואליציה שהם כולם באותה בריכה וכולם באותו מקום, וכל אחד עם האיומים שלו וחושב שהתדרוכים שלו מעניינים מישהו בבית. הם חושבים שהאיומים שלהם מעניינים מישהו חוץ מאותה קבוצת וואטסאפ בכל אחד ביישוב שלו. הם טועים טעות חמורה, ואווירה כזאת היא באמת לא זכורה כבר הרבה זמן. בהחלט. לזכור, אפילו בממשלת נתניהו גנץ, זה לא היה אחרי חודש וחצי. זה לקח איזה 3-4 חודשים עד שהיו המשברים הגדולים. פה חודש וחצי. אני לא אומר שזה משבר להפלה. אנחנו
מאוד, רחוקים מאוד, אבל צריך לזכור, גם ממשלת בנט התחילה עם, עם העזיבה של שיקלי, ואז הגיעה השאר, ואז הגיעו השאר. ברגע שהעזיבה של מעוז, ירדנו מ-64 ל-63, והוא יכול להגיד עד מחר שהוא חלק מהקואליציה. הוא לא עזב את הקואליציה, איתן. כן, הוא עדיין לא עזב את הקואליציה, אתה יודע. בשלוש בלילה הוא היה פה והצביע בעד. בסדר, זה היום הראשון, בוא נחכה עוד שבוע, אתה יודע, לא נלחץ מהיום הראשון. ואחרי היום הראשון זה עוד יכול להשתנות, וזה באמת, באמת, האמת היא, מעורר דאגה, זה הדבר היחיד, והלוואי ותצליח, חבר הכנסת סוכות. וסוכות, איתן זליגר, תצטרכו לבוא לפה שוב, נורא מעניין.